go your way, I'll go your way too. קבל את השמש. עכשיו בוא תראה לאיזה רחוב אני לוקח אותך. רחוב הצרופים. שמע, אנחנו לא צרופים של זהב, אבל... מדהים, לא? שיש רחוב כזה. צרופים של מטן. אנחנו הלכימאים של צלילים. אמיר וסגי צורף הם אחים מוזיקאים מחוננים. אוזני אטומות, חיוכך. אמיר הבכור הלחין ומנגן את ליטי הענק של הלהקות נוער שוליים, רוקפור והצמד ג'ינג'י. סגי ניגן עם טובי המוזיקאים בארץ. הוא כתב והלחין את הלהיט לרוץ מהר לרוץ מהר עם מלאני פרס ויאלי סובול. לא מפורסם, לא מוזיקאי כזה שהולך ברחוב ואומרים הנה זה ההוא, אבל יש לי שירים כאלה. ואני חושב שזה עוזר לי יותר מהכל, שהשירים שלי הם מצליחים לגעת וללכת בפני עצמם, ואני לא צריך כל הזמן להיות שם כדי לפמפם אותם. מוזיקה היא סם החיים שלנו. לא פחות. אחד הדברים שאני הכי אוהב שיש פה, זה שיש פה גם כנסייה וגם מסגד. יש לך שעה שאתה שומע אותם ביחד. וואלה. אתה שומע את הפעמון ואת ה... כן. אימאם הזה, על הוואקבה, תראה את הים. כבר 13 שנים אמיר גר בברלין עם זוגתו מוזיקאית סיוון שביט, נשקי אותי חזק, ובנם עומר בין ה-22. סגי גר ביפו עם זוגתו תמר, רקדנית מקצועית. אני חושב שהוא אחד האנשים שיש לי איתם את הקשר הכי סימביוטי שיש לי עם מישהו. אני חושב שזכיתי לזה שאני ואח שלי יכולים לדבר במוזיקה. אני חושב שזה הדרך הכי טובה שלו לדבר, הוא הכי נוח לו שם. אז נראה לי שזה המהות של זה, שאני אסיר תודה שיש לי אח בתוך הדבר הזה, איתי ביחד. הדבר הזה הוא כמובן המוזיקה ששמיכה מדם. סגי יצר מופע אוונגרדי של מוזיקה אלקטרונית שרץ בימים אלה ברחבי הארץ, ואמיר הצטרף כאורח של כבוד להשקה. ההופעה היום, The Future is No Land. אימפרוביזציה אלקטרו-אקוסטית עם ויז'ואל שנע סביב טקסטים גיאופוליטיים וחברתיים שמסומפלים מכל ההיסטוריה המשודרת שלנו. אובמה, Yes We Can, גרטה, הנאום שלה בבת התאום. יש פה דואט בין ליאונרד כהן לסטיב ג'ובס, ועל זה אנחנו מנגנים. ולך להופיע עם אמיר? מרגש מאוד. It's a moment. אני אתחיל באחי הבכור אמיר. לידו... חבר של 30 שנה, גם של אמיר וגם שלי, מתי זיידנשטט. בן דודי מצד אמי, ניר חצרוני. ונור תמיר, שהוא הקשר המשפחתי שלו, זה שאימא שלו ואשתו של אמיר הם אחיות. זה ממש עסק משפחתי. ממש עסק משפחתי. תח הקטן של אמיר. מה זה אומר, האח הקטן? זה אומר הרבה דברים. זה אומר קודם כל שאתה נחשף. אתה לא חושף. אתה רואה דברים, אתה ניזון מדברים שהם... כאילו בשבילי זה הייתה... הוא היה פורץ דרך. זה לא... מוזיקה לא הייתה חלק מהשפה המשפחתית, נגיד ככה. והוא היה הראשון שהביא את זה הביתה. בצורה טוטלית, נגיד. אז הסתכלתי מהצד, וזה היה נראה לי כמו גילוי. איך אתה מתחבר למוזיקה הזאת, למופע, לרעיון הזה? אני מכיר את הראש של סגי ואת המוזיקה שסגי בדרך כלל. זאת אומרת, יש לו את הצבע שלו. וכן, אני מתחבר לזה. כי זה לא רוקפור, וזה לא נוער שוליים. אתה יודע, אתה מדבר על דברים שהם היו לפני 30 שנה אולי. אני לא חושב שאני בקשר עם הבחור ההוא.
אז זאת סבתא סוניה. אני חושב שסבתא סוניה היא השורש של כל האומנות במשפחה. סבתא סוניה הייתה זמרת אופרה בליטא. היא נרצחה בת 21 כשאבא שלי היה בן שנה, בגטו. Anyone who says, I'm not a Jew, is not a Jew. אתה יודע, דרך להתמודד עם זה, זה להדחיק את זה ולחיות היום יום, ולא... הבית שלנו זה לא בית שמדברים בו. אז לא דיברנו על זה. אני חושב שאני כן דור שני לשואה משמעותי. זאת אומרת, אני מרגיש קשור. כלומר, אני מרגיש שהשואה השפיעה על החיים שלי בצורה דרמטית. וכשאמיר עבר לברלין, זה הכניס אותך לשוק? זה היה בזה משהו מעניין. אתה יודע, לפעמים אומרים שההיסטוריה חוזרת על עצמה. ונגיד, אני הרגשתי להורים שלי מאוד שהם זרים ועולים חדשים וזה, הם באו לפה, לא הייתה להם שפה וזה. ואני קצת מרגיש שאמיר חזר להיות זר. הוא עושה מה שהם עשו. שנתיים הראשונות, כל מי שלא הייתי מבין את ההתנהלות שלו, הייתי קורא לו נאצי, אבל זה עבר לי. בשבע השנים הראשונות זה היה מאוד מבלבל. מה זה בית בכלל? כי כשאתה עוזב את הבית שאתה גדלת בו, או את המדינה שגדלת בה, אז אתה מבין שאתה לא בבית. גם אם אתה מרגיש נוח, אתה מבין שאתה לא בבית. אבל גם כשאתה חוזר הבית, אתה מרגיש שאתה כבר לא בבית. כי זה כבר לא הבית שלך. וגם הבית שלך משתנה, כי הוא לא שלך בכלל. או של אלה שנמצאים בו. אז המונח בית לבלבל אותי. אבל אני כן מרגיש בברלין שזה הבית שלי. למרות הכל. כן. הבית שלי בטח לא כאן. אני חושב, אתה יודע, קשה לי לשפוט את זה אפילו, זה פשוט מעניין. זה פשוט מדהים שהוא מצליח לעבור את זה עם עצמו ככה. זה נראה לי גם בטח, זה תהליך של ריפוי. דווקא בברלין. כן. תל אביב או ברלין, מה לוקח בלילה? לטעמך. תל אביב. תל אביב? אין מילים. אתה יודע, אני הולך כל יום הביתה. עכשיו בימים האלה היינו פה, התעסקנו עם הבור, אז אני הולך ברגל מכאן, רוטשילד סוף רוטשילד, פארק המסילה, עד יפו, עד הים, ואז אני עולה הביתה. אני חושב שאין יופי כזה מה שנראה פה. כולם מסביב לשולחן נראה לי שכשדיברתי עם אמיר, כאילו, היה משהו עצוב בזה ששאלתי אותו עושה הבית, והוא אמר, כבר לא. כן, אמיר הוא אדם מאוד רדיקלי אולי, אתה יודע, שונה. תשמע, הוא לא מרגיש שזה הבית שלו, מה אני יכול להגיד? זה עצוב אולי באמת, אתה צודק? למרות שמה? הבית זה אתה. המקום זה תפורח. לרוץ מהר, לרוץ מהר, לפני שיגמר. דמותה של הדמוקרטיה היא לצמצם את סמכות השלטון עד למינימום ההכרחי. אני חושב שלייבוביץ' צדק, בניגוד לכהנא. אני חושב שזה אמיתי, אני מתייחס לזה דרכו, כי הוא אמר את האמת. הוא אמר שהכיבוש ישחית, והכיבוש משחית, והוא אמר שדיקטטורה מתחילה מתי שהדת משתלטת על רשויות המדינה וזה. אנחנו הולכים לשם, והוא היה איש דתי. אז נראה לי שזה נכנס לתוך המוזיקה, דבר ראשון. אני חושב שזה לא מכובד שאני בחוץ אסתכל עליכם ואגיד לכם מה נכון לעשות ומה לא נכון לעשות. אין ספק שהמתחים בתוך העם הם כואבים בעיניי והם מפחידים אי פעם. אחרי כל כך הרבה שנים גם, שאתה מבין מה זה חופש, ונאבק עליו ושומר עליו, ויש לך זכויות ודעות וזה, ואתה מפתח איזה פנימיות כזאת. עם דעה, עם מחשבה ועם אידיאולוגיה. אפשר לוותר על זה ככה ביום אחד, זה לא עובד ככה. אבל הם אומרים לנו, אתם סתם מפחדים. נכון. אני מקווה שהם לא משקרים. Thank you.
שלום. הלאה. אשתי תמר. תמר? כן. אני רוצה לדעת במה הוא כבש אותך. מה מחבר ביניכם? זה הסקרנות של של הילד שתמיד יש לו. וההתרגשות מדברים, ממש כמו ילד. ילדים, זה מתאים לך להשתלב עכשיו במציאות הזאת? במציאות הזאת היא לא. זה לא קשור להחלטה שלנו בהמשך להיות הורים או לא. כן. אבל אני אומר, כאילו, אני אומרת איזה מזל שאני לא אימא עכשיו, כי אני לא יודעת מה היו רמות החרדה שלי אם הייתי אימא, ואני גם לא יודעת אם הייתי יכולה לחשוב איך אני מוצאת פתרונות אחרים לחיות חיים חופשיים, בתור מישהי שיש לה אחריות גם על עוד בן אדם בעולם הזה. ערב טוב, תודה רבה שבאתם. אנחנו בפיוטר, אז נורא. פעם סבא שלי אמר שהוא בן אדם שחווה דיקטטורה, שמתי אתה מבין שיש דיקטטורה? כשמשתלטים לך על המחשבות, שאסור לך להגיד את מה שאתה חושב. אז אתה יודע שיש דיקטטורה. אז אני עדיין אומר מה שאני חושב פה למצלמה, ואני בטוח שהרבה מאוד אנשים יאהבו את זה, את מה שאני אומר. או את הפחדים שלי, הוא יגידו, זה פחדים שלך, יכול להיות. כאילו, רק הזמן יגיד מה יקרה. אבל לפי איך שזה נראה, לפי איך שהדברים הולכים, אז אם תהיה פה מהפכה משפטית, אני חושב שאנחנו עבודים. I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation.